ציפור מטורפת, ריקוד זוגות, ביצוע של יזהר כהן, הריקוד ניר דור. פנים אל פנים, הבן בשמאל, הבת בימין. אני מראה. אחת, שתיים, שלוש, סגירה, שתיים, שלוש. סיבוב קדימה, שלוש, אחורה, שתיים, שלוש. ולס לאחור וולס לקדים, ואחת, שתיים, שלוש, הבן נכנס מתחת ליד, מסיימים פנים אל פנים והחלק חוזר. בפעם השנייה אנחנו מסיימים על קו המעגל שכתף שמאל וכתף ימין של הבת למרכז מעגל. אנחנו נראה את זה פעמיים ברצף. החל ו. אחת, שתיים, שלוש, סגירה, שתיים, שלוש. סובב, שתיים, שלוש, חזרה, שתיים, שלוש. אחורה וקדימה וביחד והבן מתחת ליד. חוזר ו. אחת, שתיים, שלוש, אופ, ו. סיבוב וחזרה, אחורה, קדימה, אחורה. וקדימה אנחנו מסיימים פנים על קו המעגל. יד שמאל של הבת על כתף של הבן וההפך. רגל ימין של הבת לאחור, רגל שמאל של הבת לפנים, של הבן לפנים. אחת, שתיים, שלוש, כפיפה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. סיימנו שהבת מאחורי הבן. שוב אני אראה רק את הקטע מעבר. הבן בשמאל, הבת בימין, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, כפיפה, שתיים, שלוש, חזרה, שתיים, שלוש, אחד מאחורי השני. הבן בימין, משקל ועלייה, הבת בשמאל, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ממשיכים סיכולים מצד לצד, וסיבוב, חזרה, פנים לכיוון התקדמות. בסיבוב, לבת יש משקל וסיבוב, ולבן יש רק סיבוב. בואו נראה את זה שוב מהמשקל עלייה, החל ו. משקל ו. סקל, שתיים, שלוש. סקל, שתיים, שלוש, ושתיים, שתיים, שלוש. מתקדמים קדימה לכיוון התקדמות. ולס, שתיים, שלוש. סיכולים מצד לצד, ומיד אנחנו פונים סיבוב חזרה, וחוזרים שני ולסים. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. צעדה תימנית מצד לצד, שלוש פעמים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סיימנו פנים אל פנים. מחליפים מקום בשני ולסים, הבן בשמאל, הבת בימין, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סיום הריקוד, סיבוב קדימה, סיבוב, שתיים, שלוש, חזרה, שתיים, שלוש, פתח, סגור, ואחת, שתיים, שלוש, סגור, ברצף. סיבוב, שתיים, שלוש, חזרה, אחורה, אחורה, וקדימה, וביחד, חוזר, ואחת, שתיים, שלוש, סגירה, קדימה, קדימה, ואחורה. שוב, ביחד, מסיימים על קו המעגל, מתקדמים אל הבת. אחת, שתיים, שלוש, כפיפה, חוזרים פונים למרכז, כמו ציפור, משקל וכנפיים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, סיבוב, מתקדמים קדימה. ולס וסיכולים מצד לצד, סקל וסקל, חוזרים בסיבוב ושוב מתקדמים שני ולסים, ולס וולס, צעדות ימניות, אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש, ביחד מתחלפים, אחת, סיבוב קדימה, סובב וחזרה, פתח סגור, אחת, שתיים, עם המוזיקה כמו ציפור מטורפת. רוח זורע, עלים על מדרכת, ואין איש יודע לאן את הולכת. עיר תרם ערב, לוטשת עיניים, כשאת מצטמררת מרטט של קיץ. כמו ציפור מטורפת, את נוסקת לרום וצונחת כאבן, נוגעת בחום, לעולם לא נצרבת בתהרת, ואת לא נשמרת, נקשרת לתמיד. ים של נובמבר גואש לרגליך, גלים נשברים על חופך כל הלילה, מלח של עושר סמוקת לחיים, צוחקת בחושך, חובקת שמיים.
כמו ציפור מטורפת את נוסקת לרום וצונחת כאבן נוגעת בחום לעולם לא נצרבת בתהרת ואת לא נשמרת נקשרת לתמיד גשם ורעם